קטע מהספר דקותי מוהר"ן של רבי נחמן מברסלב בחלק א' בתורה א', וזה הולך ככה: כי איש הישראלי צריך תמיד להסתכל בשכל שיש בכל דבר ולקשר עצמו אל החוכמה והשכל שיש בכל דבר, כדי שיעיר לו השכל שיש בכל דבר להתקרב לשם יתברך על ידי אותו הדבר. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר שאיש ישראלי, תכף נסביר מה זה נקרא איש ישראלי, רבי נחמן אומר, איש ישראלי, מה הוא צריך לעשות? מה תפקידו? לשמור את הרב מצוות, להתפלל לאלוהים, מה תפקידו? רבי נחמן אומר, איש ישראלי, מה צריך תמיד לעשות? צריך תמיד, מה צריך תמיד? רבי נחמן אומר, להסתכל על השכל שיש בכל דבר. אז קודם כל נסביר, כי עיקרון, כמו שרבי נחמן הסביר, כמו שרבי נחמן הסביר, שיש דבר שנקרא על שם המושאל. רבי נחמן אמר, לדוגמה, תורה של היהודים שקוראים לזה תורת השם, זה רק על שם המושאל. זה לא באמת שזה תורת השם. רק בחמת שהבני אדם לא יודעים מה אלוהים רוצה, אז הם אומרים, זה מה שאלוהים רוצה, שאנחנו נאכל כרפס בפסח. זה מה שהם מבינים. אותו דבר יש גם כן, המילה ישראל, המילה יהודי, זה גם על שם המושאל. כי רבי נחמן, לדוגמה, אמר, מי שרוצה להיות יהודי, דהיינו לעלות מדרגה לדרגה, צריך להגיע לארץ ישראל. רבי נחמן אמר, מה זה יהודי? יהודי זה אחד שכל הזמן עולה מדרגה לדרגה. בן אדם שמתחדש, בן אדם שיש לו התחדשות, בן אדם שכל הזמן חווה דברים חדשים, זה נקרא יהודי. בכל רגע ורגע הוא חווה דבר חדש. ורבי נחמן אמר, מי שרוצה להגיע לזה, צריך להגיע לארץ ישראל. מה זה ארץ ישראל? השכל הגדול ביותר שקיים בעולם, זה נקרא ארץ ישראל. השכל של אין סוף. ורבי נחמן לדוגמה רמז בזה שמשה לא היה יהודי, משה רבנו לא היה יהודי, למה? כי הוא לא הגיע לארץ ישראל לדוגמה. בכל מקרה, בכל מקום שרבי נחמן מדבר על ישראל, עם ישראל, בחינת ישראל, אז בלבוש הגשמי רבי נחמן מתכוון ליהודים, כן? זה מה שהוא דיבר, על מה שנקרא, על שם המושאל נקרא ישראל. אבל בשורשו רבי נחמן מתכוון מי שרוצה לזכות להיות יהודי, מי שרוצה לזכות לעלות מדרגה לדרגה, להתחדש וכו' וכו', זה נקרא איש ישראל, זה נקרא איש הישראלי. ואז מה? כי העצות של רבי נחמן הן טובות לא רק ליהודים, הן טובות לכל בני אדם בעולם. עכשיו, ברגע שרבי נחמן אומר איש הישראלי צריך, אז מצד האמת הכוונה היא כל בני האדם בעולם, כל מי שרוצה לזכות להיות יהודי, כל מי שרוצה לזכות לעלות מדרגה לדרגה. מה רבי נחמן אומר? מה צריך איש ישראלי לעשות? רבי נחמן אומר, צריך להסתכל, צריך תמיד להסתכל על השכל שיש בכל דבר. מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר לך, תדע לך, בכל דבר בעולם יש שכל. יש בזה איזה שכל מסוים, איזה מסר מסוים, איזה הבנה מסוים, איזה עומק מסוים, איזה משהו פנימי מסוים. ורבי נחמן אומר, אתה צריך תמיד להסתכל על השכל שיש בכל דבר. ואני רק אוסיף ואומר שגם מי שכבר זכה להגיע לארץ ישראל, הכיף, מה כל כך כיף בארץ ישראל, מה כל כך כיף באין סוף, שאתה נכלל באין סוף, מה כל כך כיף שם? מה שכיף שם זו ההתחדשות השכלית. רבי נחמן אומר, מה הטעם, מה הטייסט של ארץ ישראל? רבי נחמן אומר, טעם של שכל. ההנאה הגדולה, הרוחנית שיש בארץ ישראל, שבן אדם מגיע לשכל של ארץ ישראל, שזה הכוונה, השכל של האחדות, השכל של האין סוף, איזה כיף יש שם, מה כל כך כיף בשכל של ארץ ישראל? רבי נחמן אומר, הטעם, אתה יודע למה זה דומה? זה דומה לטעם של שכל. יש שם המון אין סוף הנאה שכלית. זה בארץ ישראל, יש כל הזמן התחדשות שכלית. ורבי נחמן אומר עוד דבר, רבי נחמן אומר שגם צדיק אמיתי אחרי שהוא כבר זכה להגיע לארץ ישראל, מה שהוא עושה, מה צדיק אמיתי עושה במשך היום, מה הוא עושה? הוא לומד תורה? הוא מתפלל? מה שומר מצוות? מה הוא עושה? רבי נחמן אומר בתורה יוצאית שהצדיק מבקש ומחפש תמיד לגלות את הרצונות של השם יתברך שיש בכל דבר. ורבי נחמן מביא פה לדוגמה, הוא אומר למה דבר אחד נראה בצורה כזאת ודבר אחד נראה בצורה אחרת? לדוגמה, רבי נחמן אומר פה, למה, מפני מה הצדיק עושה? איזה דברים מטרידים צדיק אמיתי? כי יש בעולם הרבה אנשים שנקראים צדיקים, כן? אבל מה,
צדיק אמיתי, במה הוא מתעסק? מה הוא מתעסק? בהלכות ציצית? בהלכות שבת? מה הוא מתעסק? רבי נחמן כותב בתורה י"ז, הצדיק מחפש ומבקש תמיד אחר הרצונות להשיג ולדע רצון השם יתברך בכל דבר. מה זאת אומרת? הצדיק רוצה תמיד לדעת מה רצון השם יתברך. מה הכוונה הוא רוצה לדעת מה רצון השם יתברך? מה הכוונה? שהוא לומד גמרא? שהוא לומד הלכה? רבי נחמן אומר משהו אחר. רבי נחמן אומר, כגון, מפני מה היה רצון השם יתברך שהאריה יהיה לו כוח וגבורה כזו? ובזאת התמונה ובזאת הטבע והנהגה שיש לאריה וליתוש שהוא קטן וחלש כוח מאוד, יש לו טבע ותמונה אחרת. וכן בפרטי, זאת אומרת, הצדיק, מה הוא מתעסק? מה הצדיק עושה? הצדיק שואל את עצמו, למה האריה הוא חיה יותר חזקה מיתוש? מה הסיבה? למה האריה יותר חזק מיתוש? ולמה האריה חזק דווקא בצורה כזאת? למה היתוש, נגיד, יכול לעוף אולי יותר מהר מהאריה, והאריה יכול לרוץ יותר מהר והאריה יש לו יכולות אחרות? זה, מה יש שם? מה השכל שיש בזה? וכן בפרטי פרטיות, כגון באריה עצמו, מפני מה? זה האיבר של האריה, צורתו כך, ויש לו כוח וטבע כזאת, ואיבר אחר יש לו טבע וכוח אחר. רבי נחמן אומר, וקרצה בזה בעשבים, ואילנות, וכולי וכולי. רבי נחמן אומר, הצדיק הוא חוקר טבע, הוא חוקר את העולם, הוא כל הזמן בודק ומחפש. למה רצון אלוהים היה שהמים יזרמו למטה ושהאש תעלה למעלה? מה הסיבה? למה האטומים האלה עובדים ככה והאטומים האלה עובדים ככה? למה הנמרים יש להם צבע אור מסוים ולשואלים יש צבע אור אחר? למה? זה הדברים שמעסיקים את הצדיק. זה צדיק. צדיק אמיתי זה לא אחד שלומד תורה בבית כנסת, כן? צדיק אמיתי זה אחד שכל הזמן מנסה להבין את השכל של אלוהים שיש בכל דבר. השכל של אלוהים, מה זאת אומרת? העולם הזה, אלוהים כתב ספר. מה התורה, מה הספר של אלוהים כתב? את העולם. כל מה שקיים בעולם זה ספר של אלוהים, והצדיק אמיתי כל מה מחפש. מה השכל שיש בכל דבר? למה חוקי הפיזיקה הם ככה? למה מרחב הזמן הוא ככה? למה הטבע האנושי הוא ככה? הצדיק חופר וחוקר וחופר וחוקר כדי לגלות את רצון השם. הצדיק רוצה להבין מה רצון השם, כי מי ולמה הצדיק כל כך רוצה לגלות את רצון השם? כי ברגע, ושימו לב, לגלות את רצון השם זה לא לגלות מה אלוהים רוצה ממך, לגלות את רצון השם פירושו, כי אלוהים לא רוצה ממך שום דבר, הוא עושה אותך בכלל. לגלות את רצון השם פירושו, להבין למה אלוהים רוצה שהמציאות תהיה ככה ולא אחרת. ולמה זה כל כך הצדיק עושה את הדבר הזה? כי ככל שאתה מגלה יותר את הסיבה, שבגלל המציאות היא ככה ולא אחרת, ככה החיים שלך גם טובים יותר, כי אתה חווה את המציאות בפרספקטיבה של הרצון הראשון. ככה שגם אחרי שהאדם כבר נהיה איש ישראלי, גם אז הוא עדיין ממשיך להסתכל בשכל שיש בכל דבר. אז רבי נחמן אומר, איש ישראלי צריך תמיד להסתכל בשכל שיש בכל דבר, ולקשר את עצמו אל החוכמה ואל השכל שיש בכל דבר. בן אדם צריך תמיד לחפש מה החוכמה שיש בזה. נגיד שמישהו מקלל מישהו אחר, ואתה שומע את זה. אז יש בן אדם אחד שיכול ללחץ, תראה, הוא מקלל אותו, מה, נלחץ. בן אדם אחר אומר, רגע, יש פה שכל. למה הוא מקלל אותו דווקא ככה? למה הוא מקלל אותו בווליום מסוים? למה הוא בחר להשתמש במילים מסוימות? למה הבן אדם שקלל אותו הגיב בצורה כזו? מה הסיבה? מה השכל שיש בדבר? כי כל השכל שיש בעולם זה הכל ביטויים של השכל של אלוהים. כאשר אתה רואה מישהו שרוצח מישהו אחר, זה לא סתם מישהו רצח מישהו אחר, יש בזה שכל. למה הוא רצח אותו דווקא ככה? ולמה הוא רצה לרצוח אותו? ולמה דווקא בצורה הזאת? ולמה לא בצורה אחרת? ולמה הוא הגיב ככה? ולמה הוא הגיב ככה? יש הרבה שכל בכל דבר ודבר. מה המהות של הדבר? כי כאשר נגיד מישהו רוצח מישהו, זה בעצם אלוהים מגלה את עצמו אליך דרך זה שהוא מצייר לך ציור שמישהו רוצח מישהו. האתאיסטים חושבים שכשבן אדם רוצח בן אדם אחר, הם אומרים זה הוא רצח אותו. הם אומרים זה יש בחירה לבן אדם, זה רצח את זה. אבל ברגע שבן אדם יש לו קצת שכל בקודקוד, לא, בקצת, טיפה, שהוא קצת חושב, הוא קולט רגע, יש משהו אחד שמפעיל את הכל כל הזמן. וזה אומר שכאשר מישהו רוצח מישהו, זה בעצם התגלות של הכוח הראשון, התגלות של הסיבה הראשונה. יש משהו אחד שמניע את כל התהליכים.
וכאשר אתה רואה מישהו שרוצח מישהו, וזה נראה לך דבר מאוד אכזרי, אתה צריך לשאול את עצמך, רגע, עכשיו זה לא סתם מישהו רוצח מישהו. יש פה עכשיו התגלות של הבורא בכבודו ובעצמו. הבורא בכבודו ובעצמו עכשיו, עכשיו ברגע הזה, מצייר את המציאות להיות כפי מה שהיא ברגע הזה. אז מה השכל שיש במה שאני רואה? ולאם צריך לחפש, להתבונן, מה השכל שיש בכל דבר? ולקשר עצמו אל החוכמה ואל השכל שיש בכל דבר, כי בכל דבר ודבר בעולם יש שכל, ולאם צריך לחפש מה השכל. ולכן אני כל הזמן אומר שבן אדם יחפש מה הסיבה שבגללה הדבר הוא ככה ולא אחרת. עכשיו, גם לדוגמה שבן אדם לומד ליקוטי מוהר"ן, או שבן אדם לומד, כי יש נגיד ליקוטי מוהר"ן, שואלים איך ללמוד ליקוטי מוהר"ן, איך להבין ליקוטי מוהר"ן, ויש המון חוכמולוגים שיש להם הרבה פירושים על ליקוטי מוהר"ן, כן? אבל הקשר בינם לבין רבי נחמן זה קשר אקראי לחלוטין, בדיוק כמו הקשר בין הסינים או בין הנמלים שנמצאות בסין מתחת לאדמה לבין החייזרים על הירח, זה בדיוק אותו קשר. ככה אותם רבני ברסלב קשורים לרבי נחמן, כי את רבי נחמן לומדים בצורה אחרת. איך לומדים את רבי נחמן? על ידי שמסתכלים בשכל של בכל דבר. מה זאת אומרת להסתכל בשכל של בכל דבר? כל דבר ודבר שאתה קורא ולומד, אתה שואל את עצמך, למה זה ככה? למה זה לא אחרת? מי אמר? אולי ההפך זה נכון? שאלות ושאלות ושאלות. אתה מנסה לעקור את רבי נחמן משורשו. קח את כל מה שרבי נחמן אומר, גם שאני אומר משהו, מי שרוצה לדעת מה אני באמת מתכוון, שיקח את כל מה שאני אומר ושינסה לעקור את זה משורשו. מה זאת אומרת? ינסה לעקור את זה משורשו, שיגיד כל מה שאליעד אומר, אולי שום דבר לא נכון. לא שישקר ויגיד שכל מה שאני אומר זה לא נכון, אין בזה שום תכלית, זה פשוט להחליף שקר בשקר. פשוט קח את כל מה שאני אומר, את כל מה שרבי נחמן אומר, את כל מה שקיים, ותמיד תשאל את עצמך, אולי ההפך הוא הנכון, אולי יש פה משהו הפוך, אולי דווקא מה שאליעד אומר, דווקא ההפך זה נכון. אולי צדיק אמיתי זה מישהו שלא מסתכל בשכל שיש בכל דבר. אולי בכל דבר בעולם אין בכלל שכל. אולי בכלל אם אתה תסתכל בשכל שיש בכל דבר, אתה בכלל תתרחק מאלוהים. וכמובן שכל מה שאמרתי עכשיו, אני יכול לתת הרצאה שלמה ולהסביר למה צדיק אמיתי לא מסתכל בשכל שיש בכל דבר. למה בשום דבר בעולם אין שכל? למה אם אתה מסתכל בשכל שיש בכל דבר אתה בכלל מתרחק מאלוהים? כי אלוהים לדוגמה הוא מעל השכל, וההתגלות של אלוהים פירושו ההתגלות של האין שכל שיש בתוך העולם, של האין שכל שיש בתוך העולם. ואם אתה מחפש את השכל שיש בכל דבר אתה בעצם מתרחק מאלוהים, כי שכל זה צמצום. ככה אתם רואים, כל דבר אפשר להפוך אותו מצד לצד. עכשיו כסיל הוא נצמד לפשט, אבל החכם מתעמק רגע, למה זה ככה? למה זה לא אחרת? ואז הוא מגלה ששני הצדדים נכונים, וכאשר אתה מגלה ששני הצדדים נכונים, בעצם אתה מגיע לתפיסת האחדות של המציאות. ומה רבי נחמן המשיך ואומר? רבי נחמן המשיך ואומר, למה אתה צריך להסתכל בשכל שיש בכל דבר? מה יצא לך מזה? רבי נחמן אומר, כדי שיעיר לו השכל שיש בכל דבר, להתקרב להשם יתברך על ידי אותו הדבר. מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר לך, כל דבר ודבר בעולם הוא בעצם השער לגן עדן. אנשים שואלים, גן עדן, איפה זה גן עדן? אז גן עדן זה כאן עכשיו, כי גם גיהנום זה כאן, אבל גן עדן, בוא נעשה הפוך, גן עדן זה, גיהנום זה כאן, וגן עדן זה מחוץ למקום. עכשיו, כי אותם חכמים בסיפורי מעשיות על הקבצן הגיבן, הם הבינו שכדי להגיע לאותו אילן, שהחיים שם כל כך יפים, הם צריכים לצאת מחוץ למקום. אבל השאלה היא זה, איך אני יכול לצאת מחוץ למקום? איך אני יכול להגיע מחוץ למקום? איפה השער? איפה דלת הסתרים, דלת הקסמים, שכשאתה נכנס אליה אתה יוצא לעולם חדש? איפה היא? רבי נחמן אומר לך, בכל דבר ודבר, כל דבר ודבר שיש בעולם הוא בעצם כרטיס כניסה לגן עדן. כל דבר. מישהו מקלל אותך, זה כרטיס כניסה לגן עדן. מישהו מעצבן אותך, זה כרטיס כניסה לגן עדן. איבדת את כל כספך, קיבלת כרטיס כניסה לגן עדן. מי שנהיית חולה, זה כרטיס כניסה לגן עדן. כל דבר בעולם הוא כרטיס כניסה לגן עדן. איך? איך אני יכול להשתמש, לממש את ההטבה של הכניסה לגן עדן? רבי נחמן אומר, על ידי שתסתכל בשכל שיש בכל דבר. רבי נחמן אומר, בכל דבר בעולם יש שכל, ואם אתה תסתכל עליו, אתה דרכו להתקרב להשם יתברך. מה זה נקרא להתקרב להשם יתברך? מה זאת אומרת להתקרב להשם יתברך? להתקרב להשם יתברך פירושו לחוות את השלמות של הבורא.
מה זאת אומרת להתקרב לשם יתברך? להתקרב לשם יתברך פירושו לחוות את השלמות של הבורא. רבי נחמן אומר, הישות היחידה בעולם שיש לה שלמות זה הבורא, רק הבורא יש לו שלמות. ומי שרוצה לחוות את השלמות, רבי נחמן כותב, צריך להיכלל באין סוף, להיות אלוהים. איך תהיה אלוהים? איך אני יכול להיות אלוהים? מה הקשר ביני לבין אלוהים? אני אהיה אלוהים? מה אני ואלוהים? רבי נחמן אומר, איך תיכלל באלוהים? על ידי השכל, על ידי הדעת אותו יתברך. כי במקום שחושב האדם, שם נמצא, כי במקום שחושב השכל, שם נמצא כל האדם, וכו' וכו'. רבי נחמן אומר, אם תחשוב ממש טוב מה זה אלוהים, מה זה המציאות הזאת, מה זה רצון אלוהים, וכו' וכו', זה יגרום לך להתקרב לשם יתברך. זה יגרום לך לחוות את האחדות ואת היופי ואת הטוב שיש במציאות. כי השכל, מה רבי נחמן אומר? כי השכל, עכשיו רבי נחמן מוסיף אומר, כי השכל הוא אור גדול ומאיר לו בכל דרכיו. רבי נחמן אומר לך, תדע לך, השכל זה אור מאוד גדול, זה לא סתם, כי אנשים מזלזלים בשכל, אנשים כסילים. למה אנשים כסילים? אתה בא למישהו, אתה אומר לו, רגע, תחקור את הדבר, הוא אומר לך, עזוב, אל תחקור, אל תחפור, מה, אתה ארכיאולוג? אתה היסטוריון? מה אתה חופר? מה אתה חוקר? למרות שמצד האמת, כולם חוקרים, כן? בן אדם נגיד שחולה ורע לו, למה רע לו? כי הוא חופר, כי הוא חוקר. אם בן אדם לא היה משתמש בשכל בכלל, לא היה רע לו, ככה שכל בן אדם שטיפה רע לו, או שיש לו טיפה פחד ממשהו, או אפילו בן אדם שהוא טיפה מאושר ממשהו, זה גם בגלל שהוא משתמש בשכל. למה בן אדם מאושר? כשמתמלא הרצון שלו. אם משהו גורם לך להיות שמח, אז זאת אומרת, יש בתוכך גם עצב. אחרת, אם לא היה בתוכך עצב, איך משהו גורם לך להיות שמח? ולמה יש בתוכך עצב? כי אתה משתמש בשכל. כי אם לא היית משתמש בשכל בכלל, לא היה לך שום עצב, ואז במילה לא היה שום דבר, גם לא היה יכול לשמח אותך. זאת אומרת שאם משהו משמח אותך, זאת אומרת שיש לך גם עצב, זאת אומרת שאתה כן משתמש בשכל. כולם משתמשים בשכל בצורה כזו או אחרת. השאלה היא, האם ברמה הפורמלית, האם האדם מעודד להשתמש בשכל? או שהוא אומר, אסור, אסור לשאול שאלות, אל תשאל שאלות, זה דברים מסובכים, אי אפשר להבין הכל וכו' וכו'. כמו שהאתאיסטים עושים, שאומרים, האתאיסטים, אני מתכוון פה לדתיים, כן? כי האתאיסטים שקוראים להם אתאיסטים, הם מעודדים אותך לשאול שאלות. למרות שגם הם לא שואלים את כל השאלות. השקר של המדע, לדוגמה, מה השקר של המדע? שאומר, כל דבר זה נכון, כל זמן שלא הוכח אחרת. אבל זה שקר. כי כל דבר הוא לא ידוע, כל זמן שלא הוכח, באופן מוחלט, אם הוא נכון או לא נכון. עצם זה שאתה אומר שיכול להיות שנוכיח, שתיאורטית אולי מישהו יוכיח אחרת, זאת אומרת שהדבר שלך עדיין מוטל בספק. זה שעוד לא הוכחנו שהדבר שלך הוא שגוי, זה לא משהו נכון. הדבר בספק. כל זמן שלא הוכחת שאין אפשרות להוכיח שאתה טועה, אז אתה עדיין בספק. אז גם האתאיסטים, גם החשיבה המדעית, גם היא שקר, כן? אבל היא לפחות מודדת אותך לשאול שאלות. מודדת אותך להשתמש בשכל. רבי נחמן אומר שזה בניגוד בעצם לחוכמה היהודית או לחוכמה הדתית באשר היא, שהיא אומרת לך, רגע, זה אסור לשאול. זה אסור לשאול וזה אסור לשאול וזה אסור לשאול. למה? כי לא מפחדים, כי השקר מפחד שתחשוף את הפרצוף האמיתי שלו. לכן הוא אומר לך, אסור לשאול שאלות. לא, זה וזה וזה, הנושאים האלה אסור להתעסק בהם. יש נושאים מסוימים שאסור להתעסק בהם. אז רבי נחמן אומר, השכל זה אור גדול ומאיר לו בכל דרכיו. כמו שכתוב, חוכמת אדם תאיר פניו. רבי נחמן אומר, השכל זה אור גדול. כי בן אדם מרגיש שהחיים שלו חשובים. בן אדם אומר, החיים שלי חשובים, אין לי טעם בחיים, אין לי הנאה בחיים, אני מדוכדף, אני מדוכא. ורבי נחמן אומר, אתה רוצה לקבל אור בחיים, אתה רוצה ליהנות בחיים. מה שאתה צריך לעשות זה להסתכל על השכל שיש בכל דבר, לחפש כל דבר, מה הסיבה שזה ככה, למה זה ככה. איך זה ככה? כי אם אתה תחקור ותחפור מה השכל שיש בכל דבר, בסופו של דבר אתה תבין מה הסיבה הראשונה, ואז אתה תחווה את המציאות מהפרספקטיבה של הסיבה הראשונה, ואז אתה תחווה התחדשות וכו' וכו', שזה כבר עניין אחר בפני עצמו. וזה בחינת יעקב. זה בחינת יעקב. הנושא הזה של להסתכל בשכל שיש בכל דבר, זה נושא של יעקב. למה? כי יעקב זכה לבחורה שהוא ראשית, בחינה שהוא בחינת חוכמה, שכמו שכתוב ראשית חוכמה. מה זאת אומרת? רבי נחמן פה מרמז לך, אם אתה רוצה לזכות לבחורה, אם אתה רוצה לזכות להיות אלוהים, מה זה בחור? מה זה בחור? זה ראשית.
אם אתה רוצה לזכות להיות אלוהי, מה שאתה צריך זה להסתכל בשכל שיש בכל דבר. מה רבי נחמן אומר פה? הדבר אומר שהוא בחינת חוכמה, כי הראשית, כי בחינת חוכמה, אלוהים זה לא מישהו. אלוהים זה שכל מסוים. יש הבנה מסוימת, אלוהים זה לא מישהו שרוצה ממך מה תעשה, או לא רוצה שתעשה. אלוהים פירושו שכל, יש הבנה מסוימת. רבי נחמן אומר, הראשית מבחינת חוכמה, הראשון, האלוהים, הוא בעצם סוג של שכל. אז שימו לב, בחורה, להיות הראשון, להיכלל בין הסוף, להיות לפני הבריאה, ראשית, להיות בראש, להיות גם כן הכוח הראשון, שהוא בחינת חוכמה, כל הדברים האלה, זה על ידי שאתה מסתכל בשכל שיש בכל דבר. כמו שכתוב, ראשית חוכמה, וזה בחינת ויעקבני זה פעמיים, בתרגום אוקיוס וחכמני. רבי נחמן פה מביא עוד דבר, שיעקב זה בחינת חוכמה, וזה בחינת שמש, למה? כי השכל מאיר לו בכל דרכיו כמו השמש. רבי נחמן אומר, תדע לך, השכל שיש בעולם, ההבנה של המציאות, שאתה חוקר כל דבר, שאתה מתבונן בכל דבר, זה מאיר לך כמו את כל דרכיו כמו השמש. האנשים שיש להם התלבטויות בחיים, שהם לא יודעים מה לעשות, שבן אדם נמצא במצוקה, הוא לא יודע מה לעשות, אומר, יש לי חרדות, יש לי פחדים, מחשבות אובססיביות, מחשבות אורדניות, כל מיני שיגעונות כאלה לאחרים, בן אדם לא יודע מה לעשות. רבי נחמן אומר, השכל מאיר לו בכל דרכיו כמו השמש. רבי נחמן אומר, אתה מרגיש חושך, אתה מרגיש הכל חשוך, תחפש את השכל שיש בכל דבר, תנסה להבין מה עומד פה מאחורי המציאות הזאת. למה בן אדם שיש לו חרדה, צריך לשאול, למה יש לי חרדה כזאת? לשאול, למה יש לי חרדה? ממה אני חרד? למה אני חרד מהדבר הזה? ולמה אני חרד מהדבר הזה? ואז הוא מגלה עוד דבר ושואל, ולמה אני חרד מהדבר הזה? ולמה אני לא רוצה את הדבר הזה? ולמה אני חושב שהדבר הזה זה רע? ולמה אני מפחד מהדבר הזה? ולחקור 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 עד שהפחד יעלה מעצמו. אין אפשרות גם להיות חכם וגם מפחד. אין אפשרות, זה או-או. או שאתה חכם או שאתה מפחד. אי אפשר גם וגם בו זמנית. ולכן רבי נחמן אומר, השכל מאיר לו בכל דרכיו כמו השמש. כי רבי נחמן אומר במקום אחר, וכמובן שהשכל צריך להיות אמיתי. כי רבי נחמן אומר בתורה, צוהר תעשה לתיבה, שלפעמים האדם חווה חושך מוחלט, שבכל מקום ומקום מקום שהוא מסתובב בו רואה רק חושך, שאדם מגיע למצב שכל מה שהוא עושה בחיים לא נותן לו יותר ליהנות. כל מה שהאדם עושה, לא משנה מה הוא עושה, הוא מרגיש דיכאון. לא משנה מה הוא עושה, הוא עושה ככה, הוא מדוכדך, הוא עושה ככה, הוא מדוכדך, עד כדי כך שאין לו שום חשק לעשות שום דבר. ולא, כי יש כאלה שאין להם חשק לעשות שום דבר, אבל יש דברים מסוימים שאם הם היו יכולים לעשות אותם, הם היו עושים אותם, וזה גורם להם לאושר. אז הם לא באמת רואים חושך מכל הצדדים. רבי נחמן אומר שיש מצב מסוים שבו האדם חווה חושך מכל צדדיו. מה זאת אומרת? שהאדם מגיע למצב שגם תציע לו, אין שום דבר בעולם שאתה יכול להציע לו שיעשה אותו מאושר, שום דבר. כל דבר שלא תגיד לו, אומר לך לא, אז אני לא רוצה. גם אם תגיד לו תהיה אלוהים, אומר לך עזוב, זה לא יעשה אותי מאושר, שום דבר לא יעשה אותי מאושר. רבי נחמן אומר, מה לעשות במקרה כזה שאתה מגיע למצב שבו שום דבר לא עושה אותך מאושר, לא משנה מה, גם שום דבר לא עושה אותך מאושר, וגם לא יכול אפילו לעשות אותך מאושר. מה קורה שאתה מגיע לאובדן ייאוש וייאוש מוחלט? אני ככה אומר, תחפש את האמת, תמשוך את עצמך על האמת, תסתכל בשכל שיש בכל דבר, תנסה להבין את המציאות הזאת, כי אם תבין את המציאות הזאת, אתה בסוף תגלה את השכל הגדול יותר, שהוא השכל של האחדות, אתה תבין שכל אחד, ואז במילה, יהיה לך אור גדול. וזה בחינת ואורך צדיקים, כי אור נוגה הולך ואור עד נכון היום, וזה בחינת לכת לשון חיות. כי החוכמה והשכל הוא החיות של כל דבר, כמו שכתוב בחוכמת החיים. רבי נחמן פה מגלה דבר מאוד מעניין. רבי נחמן אומר, תדע לך שכל החיות שיש בעולם, כל ההנאות שיש בעולם, שבן אדם מרגיש שהוא חי, כי הרבה פעמים בן אדם אומר, אני לא מרגיש שאני חי, אני כאילו מרגיש מת מהלך, כי אנשים פה בכדור הארץ וכל הזה, זה בית קברות ענק. אנשים מתים, מהלכים, בן אדם מת, אין לו חיים, אין לו חיות, אין לו שמחה, והוא עובד ומפרנס ואוכל ושוטה, כן, אבל הוא בכלל בן אדם מת, אין לו שום חיות פה בעולם. ורבי נחמן אומר, מה החיות של כל דבר? מה מחיה את האדם? כי מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, מי שרוצה להגיע לארץ ישראל, להיות יהודי, צריך להגיע לארץ ישראל, צריך להסתכל על השכל שיש בכל דבר. מה זה נקרא להגיע לארץ ישראל? להגיע לארץ ישראל פירושו לחוות התחדשות בכל דבר. איזה סוג של התחדשות? So
של התחדשות שכלית, כי רבי נחמן כבר אמרנו, ארץ ישראל פירושו בן אדם שחווה התחדשות שכלית. יש בעולם, והטיפשים לא הבינו את מה שאני אומר עכשיו, אבל ככל שבן אדם יותר חכם הוא הבין יותר את מה שאני אומר. בעולם שלנו מסתובבים הרבה חכמים, אנשים שחושבים שהם חכמים, זה דוקטור, זה רב גדול, יש הרבה אנשים שנחשבים לחכמים. אבל מי שיסתכל להם בתוך העיניים יראה שאין להם התחדשות שכלית. מה זאת אומרת אין להם התחדשות שכלית? הם לא חווים דברים חדשים, אין להם חידושים. נגיד, ניקח נגיד איזה רב גדול לדוגמה. אחר כך ניתן את הדוגמה על המדע. נגיד, ניקח רב גדול, שהוא כביכול למד ולמד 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 ולמד, ובסוף, בסופו של דבר, יש לימיט מסוים, יש גבול מסוים, שאתה לא יכול לפרוץ אותו, אתה לא יכול עכשיו לחדש חידושים שהמהות שלהם שונה מהחידושים שחידשת אתמול וחידשת שלשום. זאת אומרת, הרבנים הגדולים לדוגמה, או נגיד ניקח על המדע, המדענים הגדולים, הם כל יום מגלים דברים חדשים, אבל החידושים שהם מגלים הם לא חידושים שהמהות שלהם שונה מהמהות של החידוש שהיה אתמול. זאת אומרת, זה כמו נגיד יש לך חוק חוקיות מסוימת, ובתוך מערכת החוקיות הזאת, אתה כל הזמן מגלה דברים חדשים, אבל אתה לא מצליח לפרוץ את החוקיות. אתה כל הזמן תקוע בתוך אותה חוקיות. נגיד דוגמה, נגיד בלימודי התורה, אתה לומד, אתה יכול להיות שאתה מחדש חידושים. אתה מחדש שזה בחינת זה וזה בחינת זה, כן, אבל שום דבר חדש לא יתחדש לך פה. כי הכמות הידע שלך, כמות ההבנה שלך היא סופית. אתה יודע ידע סופי, אתה מבין הבנה סופית, ועכשיו אתה מוסיף, מרכיב ומחבר כל מיני הרכבים חדשים מתוך אותה כמות ידע שאתה יודע. אבל לא התחדש פה שום דבר באופן מהותי. זה לא שאתה פתאום המדע אומר, גילינו עכשיו חוק פיזיקלי חדש. לא, אנחנו עדיין תקועים על אותה הבנה. אנחנו רק מגלים וריאציות חדשות של אותם הדברים. שזה נקרא חוסר התחדשות שכלית. ולכן בארץ ישראל, מה זה נקרא ארץ ישראל? ארץ ישראל פירושו שאתה בכל פעם חווה הבנה חדשה, עומק חדש. זה נקרא ארץ ישראל. וכדי להגיע לארץ ישראל צריך להסתכל בשכל שיש בכל דבר, בן אדם צריך לחפש, לחפור. כאשר אתה מגיע לחוקיות מסוימת, תשאל ולמה החוקיות היא ככה? ולמה החוקיות היא ככה? כי המדע כביכול מסביר לך מה. מה החוקיות? הוא לא מסביר לך למה החוקיות הוא ככה. זה המחסום המדעי. שהוא לא מסוגל להסביר לך, אבל למה החוק הוא ככה? אבל למה המפץ התרחש? נגיד שהתרחש, אבל למה התרחש? ולמה התרחש דווקא בתאריך מסוים? ולמה לא התרחש 19 מיליארד שנה קודם? ולמה לא התרחש היום? ולמה דווקא בתאריך הזה? ולמה דווקא ככה? ולמה דווקא בצורה הזאת? ולמה היקום מתפשט דווקא בצורה הזאת? ולמה מתרחב דווקא בצורה הזאת? מה הסיבה? או נגיד הדת היהודית. אתה כל הזמן הם שואלים שאלות, הלכות, ככה וככה, אבל אף אחד לא חוקר. אבל למה בכלל אלוהים עושה את כל הברדק הזה? כאילו מה? כי הוא לא יכול, הרי אם אלוהים הוא טוב והוא כל יכול, אז הוא ישר יכול לעשות לך טוב. למה הוא לפני כן צריך להעביר אותך את כל המסלול מכשולים? ולכן רבי נחמן פה מחדש ואומר, החוכמה והשכל הוא החיות של כל דבר. כמו שכתוב בחוכמה תחיה, רבי נחמן אומר, אתה רוצה לחוות התחדשות, אתה רוצה להרגיש חיות, אתה רוצה להרגיש הנאה, התחדשות, שכלית, להרגיש הנאה, התחדשות. רבי נחמן אומר, זה רק על ידי החוכמה והשכל. ככל שיהיה לך יותר שכל, אם תצליח לפרוץ את המחסום, אז אתה גם כן תחווה בכל פעם התחדשות. ומי שיתבונן היטב על כל הדברים בעולם, על כל סוגי ההנאות בעולם, וזה כולל הנאות גשמיות, פיזיות, גופניות, כל סוג של הנאה בעולם, בסופו של דבר, אם הוא יחקור את הדבר בשורשו, הוא יראה שכל סוגי ההנאות, הסיבה שהאדם נהנה מהדבר, היא בגלל שיש שם שכל מסוים. בעצם דוגמה, בן אדם נגיד עושים לו מסאז' וזה נעים לו בגוף, הוא נהנה. כן, למה הוא נהנה? לכאורה, הנאה גופנית, אבל זה לא הנאה גופנית. ברגע שעושים לך מסאז' אתה מרגיש רגוע, ואז אתה מרגיש רגוע, בתוכך מתרחש תהליך שכלי שגורם לך לחשוב שהמציאות היא טובה. ולכן אתה נהנה. יש, בכל דבר בעולם יש בסופו של דבר שכל מסוים שהוא זה שגורם לך נהנה. למד שאור השכל גדול מאוד, אי אפשר לזכות אליו, כי אם על ידי בחינת נון, שהוא בחינת מלכות, כמו שכתוב לפני שם ושילון שמו, פירש רש"י לשון מלכות. רבי נחמן עכשיו מוסיף ומעלה פה עוד איזה עניין מאוד מעניין,
שאנשים פה הבינו אותו לא נכון, ואני אסביר את העניין. רבי נחמן אומר, אור השכל, קודם רבי נחמן אמר שצריך להסתכל בשכל שיש לו כל דבר, ועכשיו רבי נחמן אומר, תדע לך, אבל האור הזה של השכל הוא גדול מאוד. וכדי לזכות אליו, כדי להסתכל על האור של השכל הזה, לשם כך אתה צריך דבר שנקרא נון. מה זה נון? נון, כמובן המלכות. ואנשים, ונקרא פה טיפה מה נסביר. וזה מבחינת לבנה, כי הלבנה אין לה אור מעצמה, כי היא מה שמקבלת מהשמש. רבי נחמן אומר, הלבנה לדוגמה, הירח, אין לה אור עצמי. האור של הירח בלילה זה רק ממה שהשמש מאירה עליו. וזהו מבחינת מלכות דלת לה בגרמה כלום, אלא מה שמקבלת מן החל, שהיא חוכמה, שהיא שמש, ונעשה אור הלבנה כאור החמה, ונעשה אור הלבנה כאור החמה. עכשיו פה, רבים וטובים הסתבכו בעניין הזה, כי הם בטעות מבינים, קודם כל מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, האור של השמש הוא מאוד גדול, וכדי לקבל ממנו, כדי ליהנות מהאור של השכל, לשם כך אתה צריך צמצום, אתה צריך לבנה, אתה צריך את המלכות, דלת לה מגרמה כלום, וכל דיימו, אתה צריך משהו יותר נמוך מאשר השמש. אתה לא יכול להסתכל על השמש ישירות, אתה כאילו צריך בצורה עקיפה, דרך מסננת כלשהי של ירח, או משהו כזה לקבל את האור מהשמש. ומה שבעצם, לכאורה, מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, אתה צריך, אתה לא יכול ישר להתקרב אל השמש, אתה צריך מסננים, שזה בעצם... פרשו אותו בצורה עקומה, בצורה של עגל הזהב. מה זה היה חטא עגל הזהב? מה המהות של חטא העגל? שמה בני ישראל אמרו? בני ישראל אמרו, אלה אלוהיך ישראל אשר הוציאוך ממצרים. עכשיו, מה הם חיפשו? הם חיפשו, נעשה אלוהים אשר ילכו לפנינו. הם אמרו, אנחנו לא מסוגלים לתקשר עם איזה אלוהים אבסטרקטי שאנחנו לא רואים אותו. אנחנו צריכים מתווך באמצע. זה סיפור המתווכים, זה סיפור הרבנים. המתווכים, הדעת, שאומרת לך, אתה לא יכול ישר להיות קרוב לאלוהים. אתה לפני כן צריך תיווך, אתה צריך תיווך של מצוות, אתה לא יכול ישר להיות מחובר, אתה לא יכול להיות always connected, אתה צריך כל מיני אמצעים. עכשיו, הסילוף הגדול יותר שסילפו את רבי נחמן, זה שבטעות אמרו שאתה לא יכול ללמוד מרבי נחמן ישירו, אתה צריך שיהיה לך רבנים שהם יסבירו לך, הם... מסיבה מוזרה ביותר, הם כן יכולים ללמוד ברבי נחמן ישירות, כן? אבל אתה לא יכול ללמוד ברבי נחמן ישירות, למרות שזה לא ברור בהיגיון. אם אי אפשר ללמוד ברבי נחמן ישירות, אני צריך הם עצמם למדו ברבי נחמן ישירות. מה ההבדל ביני לבינם? אם אין אפשרות לקבל את אור השמש ישירות, אז איך יכול להיות שהם כן יכולים לקבל את אור השמש ישירות? בכל מקרה, הסילוף אומר... שאתה לא יכול לקבל מהשמש ישירות, ולכן אתה צריך לקבל מהירח את האור שלך. למה? כי האור של השמש מאוד גדול, וצריך את המלכות, צריך את הירח, שדרכו תקבל את האור של השמש. וזה כמובן פירוש מעוות, שרק אנשים עם חשיבה מעוותת מפרשים אותו, כי לא רק שאתה צריך לקבל מהשמש ישירות, ורבי נחמן פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם כותב על, תעבור דרך מסננים. אינו דומה השומע תורה מפי הצדיק לשומע מפי מי ששמע וכו' וכו'. אתה צריך לשמוע ישירות, אתה צריך להתקרב ישירות. לא רק שאתה צריך להתקרב ישירות, אתה צריך להיות הצדיק עצמו. ומה רבי נחמן אומר לגבי הנושא של השמש? רבי נחמן אומר, יש בתורה צוהר תעשה לתיבה, רבי נחמן אומר, יש אבן טוב ויש חלון. רבי נחמן אומר, לא רק שאתה צריך שהשמש תאיר בך, אלא שאתה עצמך צריך להפוך להיות השמש בעצמה. לא רק שאתה לא צריך צמצום, אלא כל הרעיון הוא שבסופו של תהליך תוציא את עצמך מהצמצום ותתחבר כבר לשורש של הכל. אתה עצמך תהפוך להיות השורש, אתה עצמך תהפוך להיות השמש. אז מה פשר העניין? מה זה פשר העניין הזה שצריך מלכות? והאור השמש הזה מאוד גדול, התשובה היא די פשוטה, כן? ממש פשוטה. רבי נחמן אומר, דע שיש אור בשיחות הר"ן, הוא אומר, דע שיש אור שהוא מאיר באלף עולמות, והאור הזה גדול, ואתה לא יכול לקבל, ואתה צריך את החכם שייתן לך את האור הזה וכו' וכו'. והנושא הוא די פשוט. מה רבי נחמן בסך הכל אמר? רבי נחמן אמר, האור של השכל הוא מאוד גדול. מה הכוונה האור של השכל?
האור של השכל פירושו מהות הבורא בעצמה היא האור של השכל, היא השורש. השורש של הכל, מה זה השורש של כל הדברים? מהו השורש המפורסם של כל הדברים? המהות של המציאות, הדבר שתמיד קיים, הדבר שלא יכול לא להיות קיים, הדבר שקיים בכל מקום, הדבר שקיים בכל זמן, הדבר שמהווה את המקום ואת הזמן, זה המהות של אלוהים. אלוהים זה לא מישהו. הפוך, הדבר שמחיה את הכל, אנחנו קוראים לו אלוהים. זה לא שאלוהים מחיה את הכל. המהות של המציאות, הדבר שממנו עשוי הזמן, הדבר שממנו עשוי המקום, אנחנו קוראים לו אלוהים. אלוהים זה לא מישהו. בכל מקרה, מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, אתה לא יכול לזכות לשכל הגדול אלא על ידי בחינת נון, רק על ידי צמצום. מה הכוונה? הכוונה היא ממש פשוטה יותר ממה שנדמה. השכל של האין סוף, כדי להשיג אותו, לשם כך אתה צריך שכל אנושי. למה? כי לא יראני האדם וחי. מה זאת אומרת? הנושא הוא די פשוט. בפועל אפשר להשיג את אור השכל בשורשו. אפשר. אין דבר כזה אי אפשר. מי שאומר אי אפשר הוא אתאיסט, טיפש, כופר, משוגע, מה שאתם רוצים. קחו את כל הכללות שיש בתורה וגם את אלה שאין בתורה, שימו על הראש שלו. כל מי שאומר שמשהו לא אפשרי, קחו את כל הכללות, את כל הביזיונות, את כל החרפות, שפיכו לו על הראש. גם אם אלוהים אומר לך שמשהו לא אפשרי, גם אם אלוהים אומר לך לא יראה אדם וחי, קח את כל הפחי השפה בשכונה, זרוק לו על הראש. אין דבר כזה לא אפשרי, הכל אפשרי. העניין הוא די פשוט. כאשר האדם משיג, ולא רק שזה אפשרי להשיג את השכל, אלא אתה עצמך אמור להפוך להיות השכל. השכל שלך אמור בכלל להתאחד עם השכל של הבורא. אתה בכלל אמור להיות אחד איתו. אתה אמור להיות הוא בכלל. הוא עצמו ממש. אלא מה? שלהשיג את השכל בשורשו, כאשר אתה משיג אותו בשורשו, אתה בעצם, רבי נחמן אומר, הדבר הזה לא אפשרי. למה הוא לא אפשרי? כי כאשר אתה משיג אותו, אתה בעצם מפסיק להיות קיים. עכשיו, להפסיק להיות קיים זה לא בהכרח רע, כן? הרי מה אנשים מנסים? אנשים מנסים להפסיק להיות קיימים, להפסיק להיות קיים, להיות אלוהים זה לא רע כל כך, כן? בן אדם אומר, אז אם אני אהיה אלוהים, אני לא אהיה קיים. אז לא תהיה קיים, מה קרה בכך? מה כל כך רע בזה שלא תהיה קיים? רבי נחמן אומר שבן אדם, בתורה דלת נראה לי, רבי נחמן אומר, בן אדם צריך להגיע למצב שלא ידע איש, לא ידע איש, אפילו שהאדם לא יודע את עצמו. מה רבי נחמן כותב פה? רבי נחמן כותב פה כי בזמן ביטול שמתבטל על התכלית, אפילו הוא לא ידע את עצמו. זאת אומרת שרבי נחמן אומר לך שתדע לך שהאדם צריך להגיע לדרגת ביטול כל כך גבוהה, שאתה עצמך לא תדע שאתה קיים. מתי אתה עצמך לא יודע שאתה קיים? מתי אתה עצמך לא רואה שום אור? כאשר אתה מקור האור עצמו. השמש לא נהנית מהאור של השמש, היא מוציאה את האור החוצה, אבל היא לא נהנית מהאור. אם אתה תהפוך להיות השמש, אתה לא תהנה מקרני השמש. הרעיון הוא מה שרבי נחמן בעצם בא לומר, הוא בעצם בא להסביר לך שתבין שאור השכל הוא גדול מאוד. זאת אומרת שהאין סוף, החוכמה של האין סוף היא גדולה מאוד, היא מעל הדיבור, מעל המחשבה. וכדי לזכות אליו אתה צריך את בחינת הנון. מה זה בחינת הנון? המלכות, העולם הזה, השכל, הצמצומים. הכוונה היא שתבין שהאור של השכל מתגלה אליך באמצעות צמצומים. אל תחפש את האור של השכל בשמיים. אל תגיד אלוהים זה בשמיים, ועכשיו בוא נחפש אותו בשמיים. ובן אדם אומר לך, לא, אתה רוצה לזכות לאור של השכל, תשיג אותו דרך הנון, דרך הבחינת מלכות, דרך הצמצום. תשיג אותו. מה זאת אומרת? תחפש את השכל שיש בכל דבר. בכל צמצום וצמצום מלובש לך השכל, כי רבי נחמן בעצם הוקשה לו, אמר, רגע, אם אלוהים רוצה שאני אתקרב אליו, וכו' וכו', אז ישר היה עושה הכל אין סוף. רבי נחמן אומר לך, צריך צמצום. לא הכוונה שאתה צריך לצמצם את עצמך, הכוונה שתבין שבעולם הזה, האור של האין סוף, האור של השכל, מלובש אליך באמצעות צמצומים. וכאשר רבי נחמן מדבר על המלכות, מה זה נגיד המלכות? המלכות הכוונה האני. שרבי נחמן אומר, אני אמלוך. הנשמה של האדם זה נקרא המלכות שלו. שהוא אומר, אני ואני ואני ואני, זה נקרא מלכות. הוא מולך, האני של האדם. שילד קטן אומר, אני. מה זה אני? אני זה מלך. הוא אומר, אני מלך. דרך בחינת המלכות, בשורה התחתונה,
הכוונה היא שהאור של הספל מלומש בצמצומים. זה כל הסיפור כולו. זה לא אומר שאתה צריך לצמצם את עצמך. עכשיו, ומה רבי נחמן מסכם ואומר? הוא אומר, ונעשה אור הלבנה כאור החמה. אתה צריך להגיע למצב, נכון שאתה משיג את השכל באמצעות צמצומים, נכון שהירח אין לו מעצמו כלום, אבל ונעשה אור החמה כאור הלבנה, אור הלבנה כאור החמה, מה זאת אומרת? שהלבנה עצמה תאיר כמו שהחמה מאירה. רבי נחמן אומר, אתה צריך להפוך להיות השמש עצמה, כי הלבנה עצמה אמורה להאיר כמו שהשמש מאירה. אתה לא צריך צמצום. רבי נחמן אומר, אתה צריך להגיע למצב, לצאת מהצמצום. כרגע האור של השכל גדול, אז הוא מלובש לך בתוך בחינת המלכות, בתוך דבר שהוא פחות, כי הוא רק לבוש של השכל, הוא לא השכל עצמו, זה רק העולם הזה, זה רק צמצומים של האינסוף, זה לא האינסוף עצמו. ורבי נחמן אומר, אתה צריך להגיע למצב שנעשה אור הלבנה כאור החמה, אתה צריך להגיע למצב שבו אתה עצמך תהפוך להיות אלוהים עצמו. זאת אומרת, שאתה תחווה את עצמך כמו שאלוהים חווה את עצמו ממש, אחד לאחד. ואני אוסיף עוד דבר, שזה גם עניין הגיוני, שהכסילים, חסידי ברסלב הכסילים, או כל אלה שלומדים את רבי נחמן, הכסילים, לא מבינים אותו, זה דבר מאוד בסיסי ופשוט. מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, הלבנה אין לה אור מעצמה. איך אתה מקבל את האור? דרך הירח. אתה לא מקבל את האור דרך השמש ישירות, אתה מקבל את האור דרך הירח, כן? ואז הפסיכים אמרו, כן, זה אומר שאתה צריך ללמוד את הפירושים של רבי נחמן מרבי נתן, כמו כל החוכמולוגים הטומטומים שאומרים, למה אליעד מפרש ככה את רבי נחמן? כי אין לו את ההקדמות של המטומטמים התלמידים שלו, שרבי נחמן אמר שהם עושים הם פו ומפים, שאין להם שום קשר אליו, אומרים, אתה יודע למה אתה מפרש ככה את רבי נחמן? כי אתה לא מטומטם כמו התלמידים שלו, ברור שאני לא מטומטם כמו התלמידים שלו. אם הייתי מטומטם כמו התלמידים שלו, הייתי דתי כמוהם, אבל לא דתי כמוהם. אין לי את השיגונות שלהם, אני בשכל אחר בכלל. עכשיו, מי שיש לו טיפה שכל בקודקוד, טיפה, אומר, רגע, אבל האדם נהנה מהאור של הלבנה, מהאור של השמש דרך הלבנה, מתי? רק בלילה. בלילה, כשאתה במוחין דקטנות, כשאתה במוחין שאין לך שכל, כשאתה מטומטם, אז אתה לומד ליקוטי הלכות של רבי נתן. כשאתה מטומטם, ואתה בלילה בחושך, אז אתה לא מסוגל ליהנות מאור השמש ישירות, אתה לא מסוגל ללמוד ליקוטי מורה ישירות. אתה לא מסוגל לזה, אז מה אתה עושה? אתה לומד ליקוטי הלכות, אתה לומד ספרים של רבנים אחרים שהם תלמידי רבי נחמן. כי אתה מטומטם, כי אתה בחושך אתה נמצא. אבל אם אתה נמצא באור היום, אז אתה נהנה מהשמש ישירות, אתה לא נהנה דרך הירח. הירח זה רק כשאתה בצמצום, רק כשאתה במוחין דקטנות. מי שיתבונן יראה דרך אגב, שרוב, שאני אומר רוב, הכוונה רוב, לא כל, אומר רוב. רוב הרבני ברסלב, ברגע שמתחילים לתת לך איזו הרצאה בליקוטי מוהר"ן, הם מהר מאוד איכשהו מתחילים לעבור לך לחז"ל, לליקוטי הלכות, לכל מיני ספרים של צמצומים. למה אני אומר צמצום? כי רבי נחמן אמר שהוא גבוה מעל כולם. אז אם אתה מתחיל לפרש את רבי נחמן לפי חז"ל, או מתחיל לפרש את רבי נחמן לפי רבי נתן, זה נקרא שאתה מתחיל לרדת לצמצומים. כי רבי נחמן ניסה לקחת אותך מעל חז"ל, ניסה לנתק אותך מחז"ל, ניסה להסביר לך שהוא גדול יותר מכולם, שתנסה להתחבר אליו, תעזוב אותך מהחז"ל, תעזוב אותך מהתורה, מהתורה של היהודים. רבי נחמן אמר, אני נסמך על התורה. אז הוא אומר, נסמך, רבי נחמן אומר, הגדול נסמך על הקטן, אני יותר גדול מהתורה, מה זה התורה? משה אמר משהו, אתה מקשיב לו? מישהו, לא פגשת אותו מעולם, איזה פסיכופת אחד עלה להר, ישב שם, לקח לו 40 יום. למה דרך אגב הוא לא רצה שיעלו איתו להר? למה? כי היה לו שם אוכל. אם היו עולים איתו להר, היו מגלים שיש שם אוכל, אומרים, אז אתה לא באמת דיברת עם אלוהים. אז הוא אמר, לא, אתם תשארו פה, תנו לי, אני אעלה להר, אני אדבר עם אלוהים לבד. ואז הוא שם עשה לו את נח מהמשוגעים אל 40 יום, אחר כך לקח איזה אבן, חקק עליה 10 דיברות. 40 יום לקח לו להבין 10 דיברות, והביא את הסיפור של היהודים. רבי נחמן אומר, קרא, אסמכת בעלמא הוא, אני נסמך על התורה. מה זאת אומרת נסמך? הכוונה, אני נשאל עליה, אני גדול יותר ממנה, התורה הזאת, מה זה התורה הזאת? רבי נחמן אומר, קרא, אסמכת בעלמא הוא, אני נסמך על התורה. מה זאת אומרת נסמך? הכוונה, אני נשאל עליה, אני גדול יותר ממנה, התורה הזאת, מה זה התורה הזאת? זה כלום, זה שיגונות של בית משוגעים, אני רק יותר גדול. אז רבי נחמן
ניסה לנתק אותם מהצמצום. אבל הם, כשהם לומדים את הספרים של רבי נחמן, הם עוד פעם חוזרים לצמצום, כל פעם חוזרים לתורה, מה התורה אמרה, מה התורה, מה הגמרא אומרת, מה השולחן ערוך אמר, כל הזמן הם בצמצומים שלהם, מה רבי נתן אמר, מה איזה פסיכופת אחר אמר. תנסו להבין מה רבי נחמן אמר, לא מה התורה אמרה. עזוב אותך מה התורה אמרה, תתקדם קדימה, סע הלאה, תבדוק מה רבי נחמן אמר, מה האמת תבדוק. גם לא מה רבי נחמן אמר, אז מה אכפת לך מה רבי נחמן אמר? תבדוק מה האמת אומרת. לא מה אלוהים אמר, מה האמת אומרת. האמת נמצאת מעל הכל. אלא אם כן אתה שקרן, וגם זה בסדר גמור, אבל לפחות תשים שלט, אני שקרן. אל תגיד שאתה דובר אמת ותבדוק מה אלוהים אמר. מה אכפת לך מה אלוהים אמר? תבדוק מה האמת אומרת. ובין כך ובין כך, הנושא פשוט, כאשר אתה נמצא בבחינת חושך, בחושך של הלילה, אז אתה לא יכול ליהנות מהשמש בשורשה, אתה צריך צמצומים, אתה צריך לבושים, אתה צריך הקדמות כדי להשיג את האינסוף. אתה לא יכול להשיג את האינסוף בשורשו, אבל ברגע שיש לך אור יום, ברגע שמגיעה הגאולה, ברגע שאדם מקבל את השכל האמיתי, ברגע שאדם הופך להיות איש ישראלי, ברגע שהוא נכלל בארץ ישראל, נכלל באינסוף, אז ונעשה אור הלבנה כאור החמה, אז אתה הופך בעצמך להיות השמש. עכשיו, מה הכוונה? מה זאת אומרת פה בעניין? העניין הוא די פשוט. האדם, בהתחלה, כשהוא עיוור, עיוור, בן אדם עיוור. רבי נחמן אומר, בן אדם עיוור, אתה לא יכול בבת אחת לשים עליו פרוז'קטור. נגיד שהוא עיוור ופתאום הוא מתחיל לראות, אתה לא יכול בבת אחת לסנבר אותו עם השמש, למה? כי הראייה שלו, יכולת הראייה שלו מאוד חלשה, אם אתה תשים עליו פרוז'קטור, זה יעבר אותו עוד פעם, זה עושה אותו עוד פעם עיוור. אמר רבי נחמן אומר, אז בהתחלה אתה מראה לו אור חלש, אחר כך הוא יותר חזק, הוא יותר חזק, הוא יותר חזק, עד שהעיניים שלו כל כך חזקות שהוא כבר יכול להסתכל על השמש בעצמה, עד שהעיניים שלו כל כך חזקות שהוא יכול ממש להתאחד עם השמש ולהיות השמש עצמה. מה הכוונה? הכוונה היא שבהתחלה, נכון, האדם לומד הקדמות, ליקוטי מוהר"ן, כי גם ליקוטי מוהר"ן זה הקדמות, גם השנים זה הקדמות, זה לא התכלית, התכלית זה לא להסכים איתי ולא להסכים עם רבי נחמן. התכלית זה להסכים עם ההפך של מה שאני אומר ועם מה שאני אומר בו זמנית. שאדם יקבל את השכל של האחדות, שיבין שהכל אחד, כי כל מה שאני אומר אותו אפשר עכשיו להגיד הפוך בדיוק, להסביר ולנמק היטב את ההפך. כן, זה רק לבושים של שכל שבו הכל אחד. והאדם בהתחלה בלילה מסתכל על אור השמש דרך הלבנה, אבל אחר כך האדם צריך להיות מסוגל ליהנות מהשמש ישירות, לא דרך צמצומים. צא מהצמצומים, תפסיק להיות בצמצומים, כל מהצמצומים צמצומים. צאו מהצמצומים, אנחנו הפסקנו את השליטה, אתה תתקדמו קדימה. רבי נחמן אומר, להמשיך אלוהות לתוך צמצומים. תנסה להתחבר לאין סוף עצמו, לא כל הזמן להיות תקוע בצמצומים, תנסה לצאת מהצמצומים, עזוב אותך מרבי נתן, עזוב אותך מרבי נחמן, תנסה להתקרב לשורש עצמו. נכון שיש לך הקדמות, אבל אל תחשוב אל תעשה עגל הזהב, אל תחשוב שההקדמות הן המכוון, אל תחשוב שהתכלית זה להתקרב לרבי נחמן, אל תחשוב, זה לא התכלית, התכלית זה גם לא להתקרב לאלוהים, התכלית זה לגלות את האמת, אם תגלה את האמת אתה עצמך תחווה את אלוהים בכלל. בכל מקרה, הפואנטה פה היא פשוטה, או בשכל גדול, וכדי לזכות אליו, אתה צריך נון, אתה צריך צמצום. מה זאת אומרת צריך צמצום? הכוונה היא שתדע לך שהאור של השכל, של האין סוף, מלובש בצמצומים, כי באמת בעולם הזה כל השכל הגדול מלובש בצמצומים. עד שהאדם עצמו שוחל להיות השמש עצמה, והיה אור הלבנה כרוח המאה, שאז הוא תמיד נמצא באין סוף עצמו, ברצו ושוב וכו'. אבל מי שאינו מקשר את עצמו אל השכל והחוכמה והחיות שיש בכל דבר, זה מבחינת הסם שביזה את הבכורה. מי שלא מחפש מה הסיבה שיש בכל דבר, הוא נקרא אסב, הוא ביזה את הבכורה. מה זה הבכורה? הבכורה פירושו הסיבה הראשונה, השורש. בן אדם שלא חוקר ולא חופר מה הסיבה הראשונה, מה באמת אני רוצה, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה אלוהים קיים, מה הסיבה הראשונה. יש אלוהים נחמד, אוקיי, אבל למה יש אלוהים? מה הסיבה שהוא קיים בכלל? כי הוא לא יכול לא להיות קיים, אבל למה הוא לא יכול לא להיות קיים? למה? מה הסיבה הראשונה? כי משהו מסוים. כן, אבל למה זה ככה? למה זה לא אחרת? מה הסיבה שזה ככה? ולמה הוא רצה? ולמה יש לו רצון? ולמה הוא בכלל קיים? ולמה הוא בכלל... ולמה הוא מחויב? למה הוא לא אפשרי? מי שלא עושה את הדבר הזה, מי שלא מקשר את עצמו אל השכל והחוכמה והחיות שיש בכל דבר, מי שלא מחבר את עצמו אל הסיבה הראשונה שהיא זו שמחיה את כל הדברים,
זה בחינת עשיו שביזה את הבכורה, הוא מבזה את השורש, הוא אומר, עזוב, אי אפשר להאמין, לא צריך, כמו האתאיסטים הכופרים, חז"ל, שהזהירו את האדם, אמרו לו, אל תחקור מה היה לפני ואחרי. אל תחקור מה היה לפני הבריאה, למעלה ולמטה, אסור לך להסתכל. הם אתאיסטים כופרים, הם עשיו, שהם מבזים את הבכורה, הם אומרים, אסור לחשוב מה היה לפני, אסור להסתכל על הבכורה, על השורש. כמו שכתוב, והאם וזה שם את הבכורן, ביזו את הבכורן, ביזו את החיות שיש בכל דבר. מה שמחיה את כל העולם, זה הסיבה הראשונה. והם מבזים אותו, אומרים, לא, אל תסתכל על הסיבה הראשונה, אסור להסתכל על הסיבה הראשונה. דהיינו הסך מבחינת, לא יחפוץ כסיל בתבונה, כי אם בהתגלות ליבו, שלמה אומר, האדם, הכסיל, לא אכפת לו מה האמת, אכפת לו רק להשמיע מה שהוא חושב. הם החז"ל האלה, דהיינו טיפשנו זיכרונם לברכה, הם כסילים, הם לא חפצים בתבונה, הם לא מחפשים את האמת. דתיים, רובם, לא כולם, רובם, לא כשאני אומר רובם, לא הכוונה 60%, הכוונה 99% מהם, ואפשר גם להגיד כולם, אבל בואו בשביל הדיון נגיד כולם דווקא, כן? כולם כסילים. למה כסילים? כי הם לא חפצים בתבונה. וזה כמובן שזה מדבר על כל האנשים בעולם, כי כל האנשים בעולם הם דתיים בצורה כזו או אחרת, גם אלה שחושבים שהם לא דתיים, גם כן דתיים. לא יחפוץ כסיל בתבונה, כי אם בהתגלות ליבו, הם לא מחפשים מה האמת. הם מחפשים רק לגלות את מה שבלב שלהם, מה הכוונה לדוגמה. נגיד שאני עכשיו נותן איזו הרצאה מסוימת, עכשיו באים הכסילים, אני כבר מראש אומר, יבואו הכסילים, ויגידו אליעד מסלף את התורה. אליעד לא מבין את הפירושים של התורה. עכשיו זה צורת ביטוי של כסיל. כי החכם אומר, בוא נבדוק אם מה שהוא אמר נכון או לא. הכסיל אומר, רגע, אבל מה שאמרת לא מתאים למה שלמדתי. מה אכפת לי מה למדת? מה זה מעניין בכלל מה למדת? מה זה מעניין מה התורה שלך אומרת בכלל? תבדוק מה האמת. הם כל הזמן חופרים ואומרים, אתה מפרש את התורה בצורה מעוותת. הם לא אומרים שמה שאני אומר לא נכון, כי זה עצמו לא נכון. הם לא אומרים, הנה, בוא נוכיח לך שזה לא נכון. אין יכולת להוכיח שזה לא נכון, כי הם שקרנים, איך הם יוכיחו לך שמה שאני אומר לא נכון? הרי מה שהם אומרים לא נכון. אז הם לא משוגלים להתמודד ישירות עם מה שאני אומר. אז מה הם אומרים? אומרים, אתה מסלף את התורה, אתה מפרש אותה בצורה עקומה. אני מפרש את זה כמו המשוגע בבית המשוגעים, אומר לך, אתה מנסה לשגע אותי. המשוגע בבית המשוגעים אומר, אתה מנסה לשגע אותי. אני מנסה לשגע אותך, אתה משוגע, התורה שלך היא סילוף. התורה עצמה היא סילוף, היהדות היא סילוף, השכל שלך הוא סילוף, אני מנסה לסדר לך אותו, ואתה אומר שאני מעוקם, אתה מעוקם. עכשיו, מה זה נקרא לא יחפוץ כסיל בתבונה? כי החכם, כשהוא שומע משהו, הוא בודק, רגע, האם מה שנאמר נכון או לא נכון? הוא לא אומר, רגע, אבל מה קראתי בספר? מה אכפת לך מה קראת בספר? תבדוק אם זה נכון או לא. תפסיק להיות כסיל שמאמין לכל מה שאומרים לו. פתי מאמין לכל דבר, מה אתה מאמין למה שאמרו לך בתורה? אז מה אמרו לך בתורה? אולי אני זה התורה האמיתית והתורה שלך זה מסלף את התורה שלי. אני זה התורה האמיתית, אלוהים אמר לי להגיד לך את זה. ומשה סילף את התורה של אלוהים האמיתית. מה שאני אומר לך זה האמת, והפוך, ומה שמשה אמר זה סילוף של התורה האמיתית שאני אומר אותה עכשיו. אולי זה נכון. תבדוק, אל תאמין, הכסיל משה, הכסיל השקרן, הנוכל, משה ואלוהים שלו שהוא השטן. אומרים לך, אסור לבדוק, אסור לך להרהר אחריי. אוי ואבוי מי שישאל שאלות. למה? כי הם יודעים שאם אתה תשאל שאלות אתה תגלה שהם שקרים. ולכן הם כבר הטביעו בראש של המטומטמים אחריהם, שזה כל חכמי ישראל בכל הדורות, טמטמו אותם, שאסור לשאול שאלות, אסור לך לשאול מי אמר שזה נכון, אולי זה בכלל לא נכון. אולי הכל לא נכון, שום דבר לא נכון בתורה. שום דבר, אין אלוהים, אין זה, הכל לא נכון, אולי, מי אמר? תבדוק. אולי כל מה שהשכל שלך אומר לך לא נכון, בכלל ההפך זה נכון, אולי, תבדוק. אני לעומת זאת, בגלל שאני לא שקרן, אני אומר, תבדוק, תנסה לשלול את מה שאני אומר, תנסה לחפש מה האמת, אבל תחפש את האמת, לא כמו כסיל, תבוא ותגיד כן, אבל בספר ההוא כתוב אחרת, מה אכפת לי מה כתוב בספר ההוא? קח טיפקס תמחק, מה זה מעניין מה כתוב בספר ההוא? תחפש מה האמת אומרת, לא מה הספר אומר, לא מה אליעד אומר, תחפש מה האמת אומרת. זה נקרא הכסיל, לא חפץ בתבונה, הוא לא מחפש מה האמת, לא אכפת לו להבין, הוא לא מנסה להבין, אמר לו, רגע, הנה, אני מתחייב לכל אחד ואחד שאומר, תוכיח להשתת, למה, הכסילים, אומרים לי, למה שנאמין לך? יש לנו מסורת של 3,000 שנה, כי הם מטומטמים, הם, בגלל שהם כל כך מטומטמים,
הבני אדם, הדתיים, הם חושבים שאני נוחל כמו הרבנים שלהם. ולכן הם אומרים, למה שנאמין לך? הרי יש פה 3,000 שנה רבנים, צדיקים, גדולים, קדושי עליון, שמבלבלים את המוח, למה שנאמין דווקא לך? ולמה הם שואלים את השאלה הזאת? כי הם חושבים שאני נוחל כמו הרבנים שלהם שהם עצמם נוחלים. מה זאת אומרת? כי אני לא אומר לך להאמין לי, אני אומר לך לבדוק. עד רבה, אתה שואל למה להאמין לי? אל תאמין לי, תבדוק את מה שאני אומר. הוא הם הכסילים אומרים לך, תאמין לנו. אנחנו כבר 3,000 שנה משוגעים. כי המשוגע, לנו מורים, הם חושבים, התורה שלנו שרדה 3,000 שנה, אז הוא אומר שהיא חכמה. לא, הפוך, אתם חולים במחלת נפש כל כך גדולה, ש3,000 שנה לא עזרו לכם לקבל שכל להבין את המטומטמים. עד רבה, זה שאתם 3,000 שנה אוחזים באותה דעה, זה לגנותכם, זאת אומרת שאתם כל כך מטומטמים שעוד לא קלטתם מה האמת בכלל. ומה אני אומר? אני אומר, תבדוק, אל תאמין לי, הכסילים אומרים, למה שנאמין לך? אל תאמין לי, תפסיק להיות מטומטם, תבדוק את מה שאומרים לך. זאת אומרת, איך נבדוק? אני אומר, כנס לחדר הקרוב, אני מוכן לכל אחד ואחד להפגיש אותו עם אלוהים עצמו, אלוהים עצמו, שהוא יגיד לו שאני צודק. אלוהים עצמו, אל תאמין לי, אני אפגיש אותך עם אלוהים, שהוא יגיד לך שאני צודק. עכשיו, מי אמר שזה אלוהים? מאוד פשוט, שתפגוש אותו, אתה תדע שהוא אלוהים. לא תוכל לפקפק בכך שהוא אלוהים. אני אפגיש אותך עם מישהו מסוים, כל אחד ואחד, אני מוכן להפגיש אותו עם אלוהים בחודו ובעצמו, דהיינו, עם מישהו מסוים, שכשתפגוש אותו, אתה תדע בוודאות מוחלטת שהוא אלוהים, ואתה גם תדע בוודאות מוחלטת שהאלוהים של יהודים הוא השטן, אתה כל כך תבין שהוא שתפגוש אותו, אתה כל כך תהיה בטוח שאלוהים, עד כדי כך שאתה גם תהיה בטוח שהאלוהים של היהודים הוא בכלל השטן, כן? עד כדי כך אתה תהיה בטוח, והוא עצמו יגיד לך שאני צודק. מתאים? טוב, במה זה כרוך? מה צריך לעשות? צריך לשמור תרי"ג מצוות? צריך... לא צריך כלום. כנס לחדר הסמוך, שב עם עצמך, תשאל את עצמך על כל דבר, קח דבר אחד שאתה רוצה אותו, תשאל את עצמך, למה אני רוצה את הדבר הזה? למה? מה הסיבה של הדבר הזה? למה? מה הסיבה? למה העולם הוא כך ולא אחרת? קח שאלה אחת ותחקור אותה עד סופה. עד סופה פירושו. או שתמצא את התשובה, או שתשתגע, או שתמות, או שתבין שאין תשובה. אבל מוחלט. לא שתתעייף בדרך, תלחץ. אין דבר כזה תלחץ. תחקור דבר אחד עד סופה מוחלט. תגלה מה הסיבה הראשונה של כל הסיבות. מתחייב לכל אחד ואחד שיחקור מה הסיבה הראשונה של כל הסיבות, שהוא יפגוש את אלוהים ויגיד לו, הנה אליה צודק, ומי שנתן את התורה של היהודים זה בכלל השטן. מתחייב, הנה תבדוק, אתה לא צריך להאמין לי, תבדוק. תפסיק להאמין למשוגעים 3,000 שנה קודחים לך במוח מצוות ועבירות. תפסיק, תבדוק, לך, תכנס לחדר, תבדוק. אבל לא, לא יחפוץ הכסיל בתבונה. לא אכפת להם מה האמת. אתה אומר לו, הנה אני אומר לך, מתחייב לך, מתחייב. תבדוק מה הסיבה הראשונה, ותראה, ואתה תפגוש את אלוהים שיגיד לך במו אוזניך, במו פיך, בוודאות מוחלטת שאני צודק, שאליה צודק ושהתורה של היהודים זה השטן נתן אותה, בכלל ושמשה טעה וכולם טעו. אבל לא, לא אכפת כסיל בתבונה, לא אכפת למה האמת, כי אם מתגלות ליבו, הוא רק מבלבל לך את המוח שהתורה שלו נכונה, כי הם לא חפצים באמת. וזה בחינת מלכות הרשעה, רבי נחמן אומר, זה נקרא מלכות הרשעה, למה מלכות הרשעה? כי הם מולכים עליך, והם בכלל רשעים. הם הזה פנים, הם אומרים לך שבדור, הם אומרים לך תעשה ככה ולא תעשה ככה, ובכלל הזה פנים מאוד גדולים. בחינת לבנה דסיטרא אחרא, רבי נתן לדוגמה, זה נקרא לבנה דסיטרא אחרא, נכון שזה בחינת לבנה, אבל זה לבנה דסיטרא אחרא, זה צמצומים, זה מוח מעוות, זה היה בחור דתי, קראו לו רבי נתן, שהוא חשב שהשיגונות של היהדות נכונים, ואז הוא לקח את, ואז רבי נתן לקח את כל השכל של רבי נחמן שאין לו שום קשר לדת, ליהדות, בשום צורה, וסילף אותו לפי היהדות, עיקם אותו. לקח את כל השכל של רבי נחמן שלא קשור לתורה בשום צורה, כי רבי נחמן אמר, אפילו משה עצמו לא היה יהודי, לקח את כל השכל של רבי נחמן וסילף אותו לפי השולחן ערוך, לפי ההלכות, לפי הצמצום, לפי העבודת אלילים. זה נקרא לבנה דסדרה אחרא, שעליה נאמר וחפרה הלבנה. רבי נחמן אומר, הם צריכים להתבייש להם שהם מסלפים את האמת, שהם לוקחים את השכל של רבי נחמן, את השכל האמיתי, את אלוהים האמיתי, ומסלפים, אומרים לך, הוא אמר, זה טוב וזה רע, זה סילוף האמת. כי הם לא מקשרים את עצמם אל השכל והחוכמה והחיות שיש בכל דבר, ומסלפים, אומרים לך, הוא אמר, זה טוב וזה רע, זה סילוף האמת.
כי הם לא מקשרים את עצמם אל השכל והחוכמה והחיות שיש בכל דבר. הם לא מחפשים מה מחיה את כל הדברים, הם לא מחפשים מה מחיה את אלוהים. הם לא שואלים למה אלוהים עצמו קיים, הם לא מחפשים מה מחיה אותו. וזה בחינת עשיו שהוא ביזה את הבכורה, הם מבזים את הבכורה, את מה, את השורש של הכל. וזה בחינת יצר טוב ויצר רע. מה זאת אומרת? כי הדתיים הפסיכים אומרים לך שאם אתה רוצה לנסוע בשבת זה יצר רע, אם אתה רוצה להתפלל בשבת זה יצר טוב. רבי נחמן אומר, לא, אתה יודע מה זה יצר רע ויצר טוב? יצר טוב ויצר רע, הכוונה, האם אתה מחפש מה השורש של כל הדברים בעולם? ואז אתה במילה מבין שהכל אחד והכל טוב, שזה נקרא יצר הטוב, אתה יוצר טוב. או שאתה הולך אחרי היצר הרע, אתה אומר, לא, אנחנו בצמצום, אי אפשר להבין הכל, אין תשובות לכל השאלות. שזה כולם אומרים, כן, זה לא רק הדתיים, כי הדת, הרע של הדת נמצא בכולם, לא רק בדתיים. כולם, כל אחד ואחד שחושב שאי אפשר להבין הכל, הוא דתי בצורה כזו או אחרת. למה אי אפשר להבין הכל? מה, בדקת כבר? את כל היכולות הנפשיות, השכליות, בדקת? כבר גילית שאי אפשר? הגעת למקסימום האנושי שאתה מסוגל לדעת, שהגעת למסקנה שאי אפשר? אז למה אתה משקר? למה אתה אומר שאי אפשר? וזה מבחינת עצר טוב עצר. כי עצר טוב נקרא מסכן וחכם, מבחינת מלכות שענייה ודלה דלת למגרמה כלום, כי אימא שמקבלת מחוכמה. ועצר נקרא מלך זקן בקסיל, מלכות עשית רעך, שאינה חפצה בחוכמה ושכל, מבחינת לא אכפות קסיל בתמונה, כי היצר הטוב, הוא נקרא המלכות. מה זה המלכות? המלכות זה קדושה. מה זה מלכות הקדושה? שכל החיות שלו זה מהחוכמה. מה משמח אותו בחיים? חוכמה. תחדש לי משהו חדש, תן לי שכל חדש, זה נקרא עצר טוב. אבל הכסיל, מה הוא? הוא לא חפץ בחוכמה ושכל. הוא אומר, עזוב, אני לא מעניין אותי לדעת מי ברא את אלוהים. לא מעניין אותי למצוא תשובות לשאלות שלך על הפעם. עזוב, זה לא מעניין, זה אמרו לי שאסור. כי יש לו יצר רע, הוא כסיל, הוא הולך אחרי השטן. לכן אני אומר שהאלוהים של היהודים זה שטן, כי הוא אמר להם, אסור לך לחקור. ולכן הוא השטן, כי לא יחפץ כסיל בתבונה. אלוהים של יהודים הוא כסיל, הוא לא חפץ בתבונה, הוא לא רוצה שתבין מי הוא. הוא אומר לך, לא, לא ראי אדם בך, אתה לא יכול לראות אותי, אל תבין, אסור לשאול שאלות. כי ולכן הוא היצר רע, הוא השטן, הוא מלך המוות, לכן הם כבר 3,000 שנה סובלים בגלל השיגעון הזה. וכמובן שזה רלוונטי לכולם, כל אחד ואחד שחושב שאי אפשר להבין הכל ולא חוקר עד הסוף, הוא גם כן כסיל שולך אחרי השטן, וגם לכן הוא סובל, זאת אותו בחינה. וצריך כל אחד ליתן כוח לבחינת מלכות הקדושה, להתגבר על מלכות הסירח. רבי נחמן אומר, כל אחד צריך לחזק את המלכות הקדושה, לחזק את השכל שיש בכל דבר. להתגבר על מלכות הסדרה, כמו שנאמר, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר רע. אל תחכה שמעצמו יבוא אליך השכל, תחפש אותו. ואיך אתה, על ידי מה נותן כוח למלכות הקדושה? איך ניתן כוח למלכות הקדושה? על ידי התורה שהוא עוסק בכוח. אם פגע בך מנובל זה, מושכהו לבית המדרש, כדי התורה נותן כוח למלכות הקדושה. עכשיו, מה הכוונה התורה? שגם רבי נחמן בהתחלה אומר, הרגע התורה מתקבלים כל התפילות הבקשות, מה הכוונה התורה? רבי נחמן פה כותב, התורה במסירות נפש, התורה בכוח, מה הכוונה? על ידי שאתה מתאמץ להבין את השכל שיש בכל דבר בכוח, במסירות נפש, אתה אומר, אני רוצה להבין מה הסיבה הראשונה, בכוח אני רוצה להבין, למרות שאי אפשר, אני רוצה, למרות שאי אפשר, כי אי אפשר, כי כל דבר שאתה תמצא, אתה תמיד תוכל לשאול, אבל מה הסיבה הראשונה שלפנה, ומה הסיבה? בכוח תחפש. אל תפחד, חפש בכוח מה שיהיה יהיה, חפש, מה יהיה יהיה, רוץ לתוך המבצר של מים, מה שיהיה יהיה. על ידי זה אתה נותן כוח למלכות הקדושה, רק על ידי המסירות נפש. מי שלא, מי שאומר אי אפשר, הוא מנובל, שקרן, כי הוא לא באמת רוצה לדעת. מי שרוצה לדעת לא אומר אי אפשר, אומר אני אמות בחיפוש, אני אחפש וימות תוך כדי חיפוש, אין דבר כזה אי אפשר, אני מוכן למסור הכל למען החיפוש. ואזי, כאשר האדם במסירות נפש הולך עד הסוף, מקבל את המלכות שהיא מבחינת נון, חיות מן החוכמה, שהיא מבחינת חטא, ואז נעשה חן, אור הלבנה כאור החמה, זה קם וזה נופל, וכו' וכו'. מה הכוונה? על ידי הדבר הזה בעצם, אז המלכות
מה הכוונה המלכות, האני של האדם, הצמצום, העולם הזה, החלל הפנוי, השכינה וכו' וכו'. על ידי זה, זה מתחבר אל החוכמה. מה זה החוכמה? הסיבה הראשונה שלפני כל הדברים, זה נקרא החוכמה. השכל שלפני כל השכלים, הסיבה שבגללה כל הדברים הם כפי מה שהם. זה נקרא החוכמה, כי המדע גם הוא לא כל כך חפץ בתבונה. הוא חפץ, אבל לא ממש עד הסוף, כי כל הזמן הם אומרים מה החוקיות. הם לא שואלים למה החוקיות היא ככה. כי הם אין להם יכולת לדעת. ולמה אין להם יכולת לדעת? כי הם לא רוצים לדעת. כי אם היו רוצים לדעת, היו חופרים ומוצאים. אבל הם לא רוצים לדעת. ועל ידי שאתה במסירות נפש אתה מחפש, על ידי זה צדיקים שדבקים מלכות קדושה, מתחזקים, מקבלים כוח על ידי זה. ואז במילה אתה מקבל חיים. ואז מה רבי נחמן אומר? נסכם פה את הדבר, ואז רבי נחמן אומר, ועל ידי זה נתקבלים כל התפילות והבקשות. כי איך התחיל הטקסט הזה? איך הוא התחיל? הוא התחיל בכך שרבי נחמן אמר, על ידי התורה נתקבלים כל התפילות וכל הבקשות. מה זאת אומרת? הכוונה היא שלכל אדם ואדם יש לו רצונות שהוא רוצה. והוא לא מקבל את מה שהוא רוצה. בן אדם אומר, אני רוצה דברים משעמי, והוא לא מקבל אותם. ולמה הוא לא מקבל אותם? רבי נחמן אומר, כי אין לך חן. מה הכוונה אין לך חן? כי השכל שלך לא מקושר אליך. השכל של האין סוף לא מחובר אליך. החן לא מחוברת לנון. הנון פירושו המלכות, האני. שבן אדם אומר, אני, חוויית האני של האדם, לא מחוברת לשכל האמיתי שלפני הכל. זה נקרא שאין לך חן. ואם בן אדם לומד תורה בכוח, דהיינו, מחפש בכוח, אני בכוח חייב להבין למה אלוהים רוצה ככה ולא אחרת. אבל למה, אבל למה, אבל למה? למה זה ככה? למה זה לא אחרת? למה זה מתהווה ככה? למה זה לא מתהווה אחרת? על ידי זה נעשה חן, על ידי זה אתה מקבל שכל, שאתה מחבר, על ידי זה אתה חווה את האני שלך בצורה אחרת, ואז במילה מתמלאים לך כל הרצונות. ויש פה עוד המשך, אבל נסכם ונאמר את העניין. ניתן פה עוד משפט יפה מרבי נחמן, שאומר על יעקב. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, צריך להסתכל בשכל שבכל דבר, השכל מאיר לו בכל דבר, אפילו במקום שהיה אופל וחושך מאיר לו השכל, כשזוכל להסתכל על השכל שיש שם. רבי נחמן אומר, גם במקומות שיש חושך, גם בפרדוקסים שאתה חושב שאתה לא יכול להבין אותם, גם שם, אם אתה תסתכל, אם אתה תחפש את השכל, למרות שזה חושך, למרות שאי אפשר למצוא תשובה לשאלות הפרדוקסליות, אם אתה באמת תרצה, אתה תמצא תשובה. רבי נחמן מסכם בפסקה האחרונה ואומר, אשרי תמימי דרך, תמימי דרך מבחינת יעקב איש תם. מה זה יעקב איש תם? מה זה נקרא תם? שהוא בחינת השכל כנל. היינו לזכות להסתכל על השכל שבכל דבר שהוא בחינת יעקב איש תם. זה זוכים על ידי התורה. מה הכוונה על ידי התורה? רבי נחמן אומר, על ידי שלומד התורה בכוח, מחפש את השכל שיש בכל דבר וכולי. אבל מה הפואנטה פה? כי לרבי נחמן יש מעשה מחכם ותם, בסיפורי מעשיות. רבי נחמן אמר, תמימות, תמימות, תמימות. עכשיו הכסילים, הברסלבים הכסילים אומרים, מה זה תמימות? אל תשאל שאלות, תמימות, תמימות. כי הם מטומטמים, אל תקרא תמים, אלא מטומטם. הוא טמטום, יש להם טמטום בראש, יש להם שטן בראש. יש להם, יש שם את התינופות. מה רבי נחמן אומר? מה זה נקרא איש תם? שהוא בחינת השכל. רבי נחמן אומר, אתה רוצה לזכות להסתכל על השכל שיש בכל דבר שהוא בחינת יעקב איש תם? מה רבי נחמן אומר לך? מה זה נקרא תמימות? תמימות פירושו שלמות השכל. להיות תמים פירושו שיהיה לך שכל שלם, ואני אעשה את זה גם בכיוון ההפוך. כי כדי שהאדם יגיע למצב שהוא לא משתמש בכלל בשכל שלו, הדבר הזה אפשרי רק כאשר הוא מבין את המציאות בשלמות. רק מי שמבין את המציאות בשלמות, רק הוא יכול להיות תמים באמת. אין דבר כזה, אף אחד לא יכול להיות תמים. בוא ניקח לדוגמה ילד שנולד עכשיו, לפני דקה. הוא תמים, נכון? הוא לא מבין זה טוב וזה רע, עוד אין לו רצונות, נכון? מי יכול להגיד שהוא תמים כמו הילד הזה? אף אחד. נניח שרבי נחמן באמת התכוון כפשוטו, שתמים פירושו כמו ילד קטן שהוא תמים. כן? תמים. לא מבדיל בין טוב לרע. ילד קטן בגיל שנה חושב שאלוהים אמר לעשות ככה או אחרת, ילד קטן בגיל שנה שואל מה משמעות החיים, ילד בגיל קטן
ילד בגיל יום שואל איך להיות מאושר, ילד בגיל קטן, בגיל קטן חושב זה טוב וזה רע. לא, הוא תמים, הוא לא מבין, נכון? נראה אותך תהיה תמים כמו. רבי נחמן אומר לך, אתה רוצה להיות תמים כמו ילד קטן שלא מבדיל בין טוב לרע? וזה אפשרי רק אם תשתמש בשכל שלך, שתגיע לשורש של השכל, שתבין את המהות של השכל, שתבין איך עובד השכל הזה. השכל עצמו, איך הוא עובד? כי הפחדנים מפחדים לשאול איך השכל עובד. למה? למה הפחדנים מפחדים לשאול איך השכל עובד? כי זה יכול לגרום לבן אדם להשתגע. אם אתה תפקפק בשכל של עצמך, אתה יכול להשתגע. זאת אומרת, אם אתה לא תפחד מהמלך האכזר ששולט בך, כי מי שולט באדם, השכל, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע, זה אתה רוצה את זה, אתה לא רוצה את זה, אתה רוצה את זה, כל הזמן משגע את הבן אדם. עכשיו, אם אתה מפחד מהמלך הזה, אם אתה מפחד לשאול שאלות, אתה נשאר פה בבית כלא, ואתה ממשיך לסבול. אבל תחת המלכות הרשעה, המלך הרשע ששולט בך, אבל אם אתה לא מפחד, אם אתה שואל שאלות, למה השכל בכלל ככה? למה בכלל בשכל אני חושב שזה שונה מזה? למה בכלל בשכל אני חושב שימין ושמאל זה שני מקומות שונים? למה בכלל אני חושב שלפני ואחרי זה שני זמנים שונים? למה בכלל אני חושב שאני ולא אני זה שני דברים שונים? למה? מה הסיבה? למה השכל עצמו, למה הלוגיקה עצמה היא ככה? מה הסיבה? מי אמר שזה נכון? מבחינה אובייקטיבית, מי אמר שזה נכון? אולי זה לא נכון? על ידי שהאדם חוקר את הדברים האלה, זה גורם לו להיות תמים וחכם אמיתי. תמים, לזכור תמים, פירושו שכל אמיתי, שרבי נחמן אמר תמימות ופשיטות. רבי נחמן דיבר על התמימות של אלוהים, על השכל שלפני הבריאה, על השכל של האחדות שלפני הכל, לא על הטמטום של הברסלבים או של הפסיכים שכמו מטומטמים עושים תמימות ופשיטות. זה לא תמימות, זה טמטום ושיגעון. תמימות ופשיטות פירושו להיות בשכל. רבי נחמן אומר, איש תם שזה שכל, לזכות להסתכל על השכל שזה נקרא יעקב איש תם, תם זה שכל, שכל שלם, שכל מושלם, שרק אז, כשאתה בשכל המושלם, אשר נתן חוכמה בהמה, רק אז אתה בכלל זוכה, אתה יכול להגיע לדרגה שבה אתה תמים כמו בהמה. רק כשיש לך שכל, כי הטומטומים אומרים, מה, אתה בהמה? רבי נחמן אומר, אתה צריך להיות הרבה שכל כדי להיות כמו בהמה, אל תזלזל בבהמה. רבי נחמן אומר, אתה צריך הרבה, אשר נתן חוכמה בהמה, בני אדם הערומים בדעת ומשיאים את עצמם כבהמה. רבי נחמן אומר, זה מלאכה גדולה להיות כמו בהמה. כי המטומטמים הרבנים אומרים לך, אתה חי כמו בהמה, אין לך משמעות לחיים, כל מיני חרטות כאלה, כאילו שלאלוהים יש משמעות לחיים. למה לאלוהים אין משמעות לחיים? כי הוא תמיד חי, זה יכול להיות לו משמעות. איך יכול להיות לאלוהים בכלל תכלית כלשהי? הרי הוא אלוהים, אבל הוא יכול לעשות הכל, אז לא יכול להיות לו מטרה, כי הוא עושה בלי מטרה. הוא לא יכול לעשות עם מטרה, כי הוא לא חסר שום דבר, יכול להיות שהוא בלתי מוגבל. אלוהים הוא הבהמה הכי גדולה שיש בעולם, אלוהים האמיתי, לא השטן של היהודים. השטן של היהודים, אלה שהם מאמינים בו, שהם קוראים לו אלוהים, הוא לא בהמה. הוא באמת חכם, הוא יש לו תכלית, הוא יש לו מטרה, הוא אינטליגנט מאוד גדול. אבל אלוהים האמיתי, הוא שמעליו, הוא בהמה. מה זאת אומרת בהמה? הוא אצלו אין שכל. איך זה פועל? זה שאלה אחרת, אבל שם זה שכל אחר. ורבי נחמן אומר, אתה צריך הרבה מאוד שכל כדי להיות כמו בהמה. אל תזלזל כל כך בבהמה, כי הבני אדם חושבים שמעל הבהמה. כי הדתיים, נגיד הם שקרנים, אומרים, ומותר האדם מן הבהמה עין, אין הבדל בבן אדם לבהמה, לבד הנשמה הטהורה, חוץ מהנשמה, אבל למה הם שקרנים? כי שלמה המלך שכתב את הפסוק הזה בספר קהלת, אמר, למר, ומותר האדם מן הבהמה עין, כי הכל הבל, ואמר, ומי אומר לנפש האדם העולה היא למעלה, ורוח הבהמה עודד למטה, מקרה אחד להם, כמות זה, כמות זה. שלמה המלך בטקסט המקורי אמר, אין הבדל בבן אדם לבהמה. הסביר, שכנע ונימק למה אין הבדל בבן אדם לבהמה. והם לקחו את הטקסט והפכו אותו, אמרו שיש הבדל בבן אדם לבהמה. זה נקרא שקרנים פתולוגיים. הם לוקחים טקסט מהמשל שלמה לדוגמה, שאומר שאין הבדל בבן אדם לבהמה, הם חותכים לך אותו, מוסיפים סיומת משל עצמם, ויוצרים בכלל פירוש הפוך למה שהתכוון המשורר המקורי. שיבדקו, כל אחד שיקח ספר קהלת, יבדוק מותר אדם מן הבהמה עין, איפה זה נאמר, באיזה הקשר, ויראה. ובכל מקרה, הרעיון הוא, אל תזלזל בבהמה. אתה צריך את כל השכל שבעולם כדי להיות תמים כמו בהמה. ונסכם ונאמר שכל אחד צריך להתחבר ליצר הטוב, שזה הכוח בתוכו, שגורם לו לחפש את השכל שיש לו כל דבר, לשאול למה אלוהים קיים, למה המציאות עצמה קיימת, מה מקיים אותה, ולמה זה עצמו קיים, ולמה, ולמה, ולמה.
בכוח, אני לומד תורה בכוח, על ידי זה מתקבלים כל התפילות והבקשות, על ידי זה האדם מגיע למצב שהחיים שלו טובים באמת. תודה.